שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני שינה בסוכה. כידוע, מחובת מצוות ישיבה בסוכה זה גם שינה בסוכה. כל שבעה ימים אדם ישן, כשהוא הולך לישון הוא ישן רק בתוך הסוכה. אסור לישון חוץ לסוכה, זה הלכה פסוקה בשולחן ערוך ואין עליה עוררים. זה בין הספרדים, בין לאשכנזים. השאלה היא, מהו שיעור שינה שזה נקרא שהוא ישן חוץ לסוכה, שזה אסור? אדם מנמנם, שינת ערי, רבותינו אומרים, גם שינת ערי אסור לאדם לישון חוץ לסוכה. כמה זה שינת ערי? כתוב בהלכה, כדי הילוך זמן הליכה של 100 אמה, 50 מטר. כמה זמן זה בשניות? זה תלוי בחישוב של מהו שיעור של יום וכמה רבותינו קבעו זמן הילוך של אדם, כמה מספיק ביום. וזה רלוונטי גבי גם כן אדם שמנמנם שינת ערי שתפילין על ראשו, שזה אסור. הלכה למעשה, יש מחלוקת בפוסקים. יש נוקטים כל שיעור, לא קשור למאמה, שינה מין 5 שניות נמנמת חוץ לסוכה, זה איסור. אבל הלכה למעשה שזה צריך להיות שיעור של הילוך, הליכה של מאמה. יש נוקטים שזה מ-53 שניות זה נחשב שיעור שינת ערי שאסורה. יש נוקטים 72 שניות. מה, אדם יגיד אני אשן 50 שניות ואני אקום? הוא שם שומר, אמר למישהו, תשמע, כל 50 שניות תן לי מכה, אני מתעורר. הלכה למעשה, זה בסדר. עד 53 שניות אפשר לישון חוץ לסוכה. לכן צריך להיזהר בדבר הזה, בפרט בליל הושענא רבה. אדם מרגיש שהוא נרדם, ילך ירדם בסוכה, ילמד בסוכה, כך לא יעבור חלילה וחס על איסור שינה חוץ לסוכה.